היי חברים, והיום אנחנו נראה לכם איך משיגים פריטים משנה. אז קודם כל, אני אראה לכם את השם, אז תקשיבו. קודם כל, אתם תכתבו רגע את השם הזה. אני אתן לכם כמה דקות, ואז אתם נכנסים. עכשיו, אני אראה לכם איך משיגים את הפריט חינם הזה, בסדר מצדכם? אז איך להשיג פריט? אני אראה לכם איך משיגים שייק, מה זה מגניב לפנים שלכם ברובלוקס. בחינם לגמרי. אז קודם כל אתם נכנסים לתוך המשחק. לוחצים פה, על הלבן. אחרי שלחצתם על הלבן, אתם שוב לוחצים על הלבן. בסדר. אתם הולכים אחריי לתוך הבניין. ואז אתם הולכים לבחוץ, לפה. כאילו, הבנתם? ואז, רגע, אתם הולכים ממש אחריי. ואתם הולכים למקום הזה, שזה קפיטריה כאילו, כמו קפיטריה. הבנתם? ואתם מבקשים מהאיש הנחמד הזה שייק. אני אראה לכם איך. אתם הולכים אליו ולוחצים עליו. כשאתם לוחצים, אז כשלוחצים יש כאלו כל הזמן שאלות. אז אתם לוחצים פה, הוא הולך להביא לכם את השייק, הוא מביא. ודקה. צריך להיות לכם כזה על הפנים. ואז אתם פשוט יוצאים. הולכים לפה. והולכים, רגע. איפשהו, הנה. ויש לכם שייק. תגידו אם אהבתם. את זה או את זה. ביי יוש.